בסרטון הזה נדבר על שגיאות בקוד, ועל איך פייתון מתייחס אליהן. בסרטונים הקודמים ביצענו בין השאר חלוקה של שני מספרים. כידוע, לא ניתן לחלק מספר כלשהו באפס. בבית הספר קראנו לזה בשם ביטוי חסר משמעות או משהו דומה, שהבהיר שזו פעולה אסורה. אז מה לדעתכם יקרה אם ננסה לעשות פעולה כזאת בקוד שלנו? בואו ונראה מה קורה כאשר אנחנו מנסים לבצע חלוקה באפס. נריץ. פייתון הודיע לנו שהייתה שגיאה. הוא מציין את השורה שבה קרתה השגיאה, כאן זאת שורה מספר 1, ואת סיבת השגיאה. במקרה הזה השגיאה קרתה בגלל חלוקה באפס, כפי שכתוב בהודעה. לאחר שקורית שגיאה כזו, התוכנית אינה יכולה להמשיך לרוץ, והיא עוצרת. מלבד שגיאה של חלוקה באפס, ישנם עוד הרבה סוגים של שגיאות. קשה מאוד להימנע לחלוטין משגיאות בתוכניות שאנחנו כותבים. צריך להשתדל לכתוב נכון, לדעת לאתר שגיאות כשפייתון מודיע לנו עליהן, ולתקן אותן בהתאם. בואו נראה עכשיו סוג נוסף של שגיאה. את הפקודה הקודמת נשים כרגיל בהערה. בואו נריץ. שימו לב להודעת השגיאה. פייתון הדפיס invalid syntax, או בעברית תחביר לא תקין. כאן השגיאה נבעה מכך שכתבנו 3.6.7. פייתון, בדיוק כמונו, לא יודע להתייחס אל הביטוי כמספר, ובפרט לא יודע לחבר אותו למספר אחר. מה שפייתון בעצם אומר לנו זה, תקשיבו, לא הבנתי בכלל מה כתבתם. הנה עוד דוגמה לתחביר לא תקין. כאן פייתון לא יודע לייחס משמעות לפעולה סימן שאלה, ולכן הוא עוצר את התוכנית ומדפיס שגיאה. בואו נראה דוגמה חשובה נוספת. ננסה להדפיס 3 ועוד A. הודעת השגיאה אומרת name A is not defined. כאן הודעת השגיאה כבר שונה מעט. הפעם פייתון לא מתלונן על התחביר, אלא על כך שהשם A אינו מוגדר. פייתון פשוט לא יודע מה זה A. השגיאות החמקמקות ביותר שקשה לפעמים לעלות עליהן הן פקודות שכלל לא גורמות להודעות שגיאה. זה קורה כשהפקודה היא חוקית ובעלת משמעות, אבל לא בהכרח המשמעות שאליה התכוונו. שגיאות כאלו מכונות לפעמים שגיאות לוגיות. הנה דוגמה. כתבנו כאן 5 מינוס מינוס 8. בואו נריץ. יכול להיות שהתכוונו להשתמש כאן בסימן חיסור יחיד. אך כאשר כותבים אותו פעמיים, בטעות או בכוונה, פייתון מפרש את הפעולה הזאת כ-5 פחות מינוס 8, ולכן התוצאה היא 13. הנה דוגמה נוספת. 3 כפול כפול 2. כאן אולי התכוונו לכפול את 3 ב-2, אך בטעות רשמנו פעמיים כוכבית. הפעולה כוכבית כוכבית מפורשת על ידי פייתון כפעולת החזקה, ולכן כאן פייתון חישבת 3 בחזקת 2, או כפי שקוראים לזה 3 בריבוע, שזה פשוט 3 כפול 3, 9. דוגמה נוספת לפעולת החזקה. נחשב כמה זה 2 בחזקת 3. 2 בחזקת 3, כלומר 2 כפול 2 כפול 2, שווה 8. לסיכום, בסרטון הזה ראינו כיצד פייתון מתמודד עם שגיאות. נציין שראינו רק חלק קטן מהשגיאות שמוגדרות בשפה, ובהמשך הקורס תתקלו בוודאי בעוד סוגים. בנוסף, ציינו שלפעמים יהיו לנו שגיאות בקוד שפייתון לא ידע לזהות. עלינו להיות זהירים בכתיבת הקוד, וכאשר יש בעיה כלשהי לזהות את השגיאות האלו בעצמנו. זה אולי נשמע עכשיו כמו משימה קשה מאוד, אבל לאחר שתצברו מעט ניסיון, אתם תגלו שהיא לחלוטין אפשרית. בסיום הסרטון זכינו גם להכיר פעולה חדשה בפייתון, פעולת החזקה באמצעות האופרטור כפול כפול.